מטרו, את יכולה להיכנס. ובאיזה צבע הדולפין? אדום. ואיך את מרגישה עכשיו? עדיין יש כעס. איך עבר לך שבוע מטרו? לא יודעת. הרגשתי לא השבוע. ריקה, נטושה. שום דבר לא קורה, שום דבר לא זז. אני כאילו חיה, אבל בעצם מתה. כל הזמן מבטיחה לעצמי שהנה, משהו עומד לקרות, אבל אני יודעת שזה רק רעיון. שוב פגש את אוסטרובסקי? לא. אני שונאת אותה. אני מחוננת ואני לומדת בכיתת נחשון, בקטע עקרוני. אני מאמינה שבית הספר צריך לקבל את כל מגוון העולים, חוץ מצרפת. בפורים לא השתתפתי במלחמת צבע, כי זו פעילות צבועה. אני לומדת לבגרות, חודשיים מראש. אבא שלי בסיירת הורים, אמא שלי בוועד הורים. לא בכיתי בפולין, בכיתי בבגרות בהיסטוריה. יש לי קרטל של סיכומים, כל סיכום מסמל תקופה. זה מתקופת בית שני, שמסמל את התקווה, התקווה שמתה. אני משתמטת, אני עברתי קורס טייס, אני ביקשתי עזרה משי במיונים בצבא, המשוב הוא במועדפים שלי בגוגל, רומן זדורוב לא רצח את האירדה, אני עולה לקומה השלישית כדי להישאר בכושר, לא השלמתי מחויבות אישית, יש לי 220 שעות התנדבות בכפייה, אני צופה רק בסדרות, הנדסיות, אין לי חברים עולים, רק ישראלים חדשים, יש לי דיבור עם השרת, יש לי דיבור עם השומר, אני לא פונה לאבי שושני בגוף שלישי, אני מגיעה לבית הספר עם תלבושת של מטרו, אני חושבת שהפורים מטרו הוא אירוע שמחפשה נשים, אני שונאת נשים, גלית אל תהרגי אותי, אני רחוקה, אני קרובה, אני פה, אני גם פה, אני נכנסת לחדר מורים ולא עומדת בדלת, קיבלתי 112 בתנ"ך, בלי פקטור, אני ציונית, אני חושבת שצריך להפסיק את הכיבוש, הצבעתי לכחול לבן, מאידיאל, אני תמיד הולכת לשירותים של השישיסטים כדי לרדת אל העם, לא כי זה יותר נקי, אני לא מתנשאת, אבל אני יותר טובה מכולם, אני מכירה ילד מאביב, דווקא בחור נחמד, בטיסה לפולין ישבתי בפרסט, אני משחקת ששבש בספרייה, אני משחקת שחמט בספרייה, אני משחקת דמקה בספרייה, אני הדבר הכי רע שקרה לך, ילד.